יפה. תודה רבה. נשמע מעניין. תודה רבה לשתיכן. טוב, עכשיו תסלחו לי בנות. מחכה לי כאן אירוע בוטיק שהכין לי השף פיני גרין. שלום פיני. יפה לך הכובע הזה, ממש מה שנקרא שף אמיתי. בוא תספר לנו מה אלה אירועי בוטיק, על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על אירועים קטנים ברמה הכי גבוהה שאפשר לקבל בבית. מה זה אירועים קטנים? אני ואתה זה אירוע קטן או צריך יותר? מזוג? כן. עד 500 איש. שזה מקטן עד גדול. כן. לקבל את מסעדת הגורמה, שאנחנו רגילים לקבל בחוץ, ברמות הכי גבוהות, בתוך הבית, בלי כל הרעש, בלי כל הבלגן של המלצרים, בלי המזג אוויר של המלצרים. בלי למצוא חנייה, בלי לקחת בייביסיטר, בלי כלום. הכל בבית. הכל בבית, ובמיוחד בשבילך. אבל צריך מטבח מיוחד בשביל לאפשר את כל העבודה, או שאתה בא מוכן מהבית? אני בא מוכן עם כל הציוד, ואנחנו משתמשים בכלים הרגילים שיש בבית. וגם עושים סדר אחרי זה, וניקיון, שלא יהיה בלגן? אתה יודע, אחרי כל הבישולים? כמובן, איך שאנחנו מקבלים את הבית, גם כך בחזרה מקבלים האנשים שישאירו לנו את המטבח, נקים, צוחצח, מהכלים הכי יפים שלנו, עד הדברים הכי קטנים שאנחנו משתמשים. פיני, על איזה סוג אירועים אנחנו מדברים? ארוחות בוקר. מה אתה אומר? כן. כן. יש לנו ימי נישואים, יש לנו... ימי הולדת, חגיגות. כל הדברים המיוחדים שאנחנו רוצים לחגוג ורצוי... אז אני רוצה לחגוג, אני תמיד בעד חגיגות. מה הבאת לנו? כאן יש לנו דבלים ממולאות בבשר טלה וחזה אבד. בפנים יש בפנים כל מיני אקססוריז של בשר, אני מבינה. נכון. זה מנה... מנה ראשונה? זה מנה ראשונה בדרך כלל. לפתוח את התיאבון. לפתוח ככה את התיאבון ביחד. כן. מנה ביניים, בדרך כלל שאנחנו מגישים, זה את הפילה מיניון. יש לנו כלי עבודה? יש לנו כלי עבודה. יש לנו כלי עבודה. מה אתה ממליץ לי לטעום? מהתאנה הזאת? מהתאנה, תרימי אחד. הנה ככה. וואי, מדהים. יש לנו... זה ארוחת ערב יותר, נכון? זה לא יכול את זה על הבוקר, עם כל הכבוד. תתפלאי, יש אנשים שאוכלים את זה גם על הבוקר. מה אתה אומר? מפילה מיניון עד לדגים המיוחדים שיש לנו בארץ או בעולם, שאנחנו מביאים הכל עד לעסק שלנו. עכשיו אתה מבשל לאורחים או לאנשים ממש... פרונטלי מולם. בלייב? בלייב. כמובן שהמטבח מאפשר את זה, כן? יש להם מטבח שמאפשר את זה, אם לא אנחנו מביאים את כל הציוד ומבשלים מולם. ואתה גם מגיש את המנות? אני מגיש את המנות בדרך כלל. אם זה אירוע גדול יותר, אז יש לי מלצרים שמגישים את המנות. כן, אבל כשזה יותר אינטימי, אז אחד על אחד, אז אתה מגיש. אני מגיש תמיד. ואז פילה, מיניון? פילה מיניון. אני ארוסה על הבשר הזה, כן. מנה שבדרך כלל אנשים לוקחים אותה בתור עיקרית. מנת ביניים, כי זה... מה אתה אומר? כי יש ארוחות. מי מחליט על המנות? השף או בעל הבית מראש, או בעל האירוע? בעל האירוע בדרך כלל מחליט יחד איתי על איזה קונספט אנחנו הולכים, פחות או יותר, ואת המנות אנחנו בוחרים ביחד כדי שיהיה לנו את הבחירה הכי טובה, מהקל לכבד. וזה הקל. וזה הקל. זה למנות האחרונות. שמה מיוחד בהם? קאפקייקס. קאפקייקס, תמיד אני מתבלבלת, כן. זה קשה להכין את זה? אתה אופה ממש במקום? במקום. הקאפקייקס, מה שהבדל ביניהם, שזה כמו עוגה פחושה, שנמצאת בתוך תבנית קטנה, עם כל מיני תוספות מיוחדות מעל. תגיד, זה בלגן להוציא את כל המטבח שלך ולהביא אותו למטבח של מישהו אחר? לא. מה? זה תמיד קל, כיף ומענה. מה, יש לך כזאת מזוודה כזאת שאתה לוקח? מזוודה קטנה שאנחנו לוקחים, ואוטו ענק שאנחנו גם איתנו סוחבים. אבל זה חלק מהחוויה, חלק מהכיף כל יום לקום בבוקר, לפגוש אנשים חדשים, לעשות דברים מיוחדים, ולא באותו מקום. מה זה כאן כל הריזוטו? ריזוטו היום אנחנו מכינים. ריזוטו? היום נכין ריזוטו. כן? עם ממולא בגבינת קממבר. להכין ריזוטו. אני טועה? לא. טוב, כנראה שאתה עושה את זה, זה לא מסובך. לי זה נראה מסובך. טוב, אנחנו נסביר. אז איך עושים את זה? ריזוטו זה בדרך כלל אורז... עגול, נכון? אורז עגול. זהו לא אורז ארוך, הוא אורז עגול. אפשר לראות? רואים ממש שהאורז הוא עגול ולא ארוך, כן? יפה. כמות המילן באורז הרבה יותר גדולה בדרך כלל. ומה שאנחנו עושים פה, זה אנחנו מבשלים את זה תמיד על מחבת, וכל פעם מוסיפים קצת נוזלים ומבשלים, ואנחנו רוצים ליצור אמולסיה, חיבור בין מים לשומן ביחד, על המחבת, כן, אנחנו נעשה את זה עוד שנייה, לחבר תמיד בין... אין לנו שנייה, איך אנחנו עושים את זה עכשיו? אני רואה שאתה הרתחת גם שמן. כן, זה לאחר. פשוט לשים את זה, להניח את זה בפנים. כן. ואנחנו עכשיו מחממים. לערבב ככה. לערבב. כן. מחממים את האורז בערך 5-6 דקות. נניח שהוא חם אחרי 5 דקות, מה עושים? אנחנו מכינים ציר בצד.
סיר של מה? סיר של ירקות. אנחנו שמים סיר עם מים. כל השורשים של הירקות? כל השורשים שיש. מרתיחים שעה, ואז מתחילים להוסיף. כל פעם מוסיפים קצת, זה מבעבע, אחרי שזה מבעבע. זה נספג. זה לא נספג. אנחנו רוצים לסור מול שלו. הוא לא נספג בין לבין, הוא מבעבע. כל פעם לפני שזה נגמר, את מוסיפה עוד קצת, במשך 20 דקות. כמה זמן? 20 דקות? 20 דקות עד שזה מתרכך. ואז זה מתרכך? מתרכך. אנחנו לוקחים, מוציאים. אנחנו מוציאים. ומקבלים את זה? מקררים את זה. כן, מקררים מסע כזאת. אפשר לטעום או שזה עדיין לא מוכן? זה חצי מוכן. אז איפה המוכן המלא? המוכן המלא, אנחנו עוד שניה נכין אותו. הבנתי. זה המוצר. אנחנו לוקחים את האורז הריזוטו. לוקחים את הריזוטו עם הידיים, יוצרים עיגולים. Like this, כן. כן. שמים בתוך פנקו, שזה פירורים יפניים. כן. יוצרים את הדבר הזה. מכניסים את זה לכאן ועושים ככה. יוצרים תבנית. יפה. ואנחנו שמים בשמן. איזה רוטב? קישוט למעלה? יש לנו רוטב וגם קישוט למעלה. זה אחר כך. איזה יופי, איזה מהירות הכנתי, ראית? עכשיו בוא נראה להם כמה שזה קל, זה פשוט חצי שנייה בתוך השמן. אין לנו, זה כבר מוכן, ראית? ככה, בהינף יד. אני יכולה לטעום? כן? אתה מרשה לי? תתן לי. טעים. מה יש בפנים? פנת קממבר. מעולה. מעולה, מעולה. אז זה, בנוסף לפילה מיניון, בנוסף לתאנים המעולאות, בנוסף לכל הפינוחים האלה. בוטיק. אני מודה לך, מאוד. תודה רבה. טוב, אנחנו יוצאים לפרסומות, ואחרי הפרסומות הפאנל שלנו יהיה כאן, ואנחנו נדבר על זה שהכנסת מנסה להפסיק את מנהג שקילת הילדים מול כל הכיתה, כדי למנוע הצקות לילדים השמנים. אז פרסומות, ותחזרו אליי.